שלום חובבי רובוטריקים, היום לפניכם קלאסיק גרימלוק. רק בהתחלה הייתי רוצה להודות לדניאל בלי בוי על שדאג להביא לי אותו, שיהיה לי אותו, אז תודה רבה. בהמשך לביקורות מניין הקלאסיקס, כי בקרוב אנחנו נתחיל, אני אתחיל להעביר פה ביקורות על הליין ההמשך לקלאסיקס, שזה ה-Generations ו-Revealed Shin. אני רוצה פשוט לסגור כמה ביקורות על דמויות שקיבלתי לאחרונה, שחלקם נפלות על הליין הזה. ולפניכם, כמו שציינתי מקודם, מנהיג הדינודריקים, גרימלוק. ליין הקלאסיקס הוא מגיע מאוד דומה לג'י1, לדור ראשון, במיוחד במצב החיה, במצב הדינוזאור, שזה טירקס. משום מה החליטו להוסיף לו פה נשק שמתחבר לו על הגב, ניתן להסרה, זה סוג של רובה חרב. יש לו טיל שכרגע לא נמצא אצלי. בכל אופן, כמו כל ליין הקלאסיקס שיצאו לפני כ-5 שנים, יש לו את המדליקה של החום, של רגישה לחום, כמו בדור ראשון, כמו ב-G1. בכל אופן, מצב הדינוזאור שלו הוא יפהפה, הראש צז למעלה למטה, הפן נפתח נסגר, הצבעים מאוד G1, הזהב באזור הצוואר, עיניים אדומות, צבע כללי אפור, נגיעות של הזהב פה ושם, האצבעות, אצבעות, ארטיקולציה טיפה יותר טובה כמובן, אבל בידיים הקדמיות יש מפרק כדורי, ברגליים יש מפרק כדורי, הן גם זזות כל הכיוונים, כולל ברך ואצבעות. והזנב, חוליות שזזות באופן עצמאי. ממש נחמד. זה בעצם הפלוס הגדול של הדמות הזאת בצו הדינוזאור. בצו הרובוט קצת פחות, ומיד נעבור אליו. לפני הפיכה לרובוט, רק השוואת גודל מהירה. הנה ליד במבול ב-2007 מהסרט. אופטימוס פריים אנימייטד, פחות או יותר אותו גודל, ו War Within אופטימוס פריים אותו גודל, פחות או יותר ילד טוב. ונעבור להפיכה, נהפוך אותו למצב הרובוט. אנחנו נראה שההפיכה מאוד שונה מ-G1. קודם כל מסירים את החלק של הזנב, מיד אנחנו רואים את הראש, לאחר מכן לוקחים את כל החלק העליון ומושכים אותו טיפה קדימה ולמעלה, ואז עד הסוף אחורה, למטה, מפצלים אותו באמצע בצורה כזאת. זה בעצם יהיה הרגליים של הרובוט, כאשר הראש יהיה כפות הרגליים. את הידיים עצמם מצמידים, וקיבלנו את הרגליים. חלק של המותניים ניקח אחורה כרגע. חלק העליון, איפה שהראש כמובן אנחנו מסובבים 90 מעלות ימינה בצורה כזאת. את הרגליים של הדינוזאור, את הרגל השמאלית, לוקחים ומסובבים 180
ברגל הימני, נוסעים החוצה ומצמידים לצד הראש. החלק הזה שמחזיק את הנשק מכפנים אחורה. ברגל השמאלית אנחנו לוקחים החוצה, יש פה ציר, מקפלים אותו קדימה ומצמידים לגוף, כאשר רגל אחת הופכת להיות זרוע, רגל השנייה, הזרוע השנייה כמובן. כדי לגלות את האגרופים לוקחים את כף הרגל ומושכים אחורה, מצמידים, כנ"ל ביד השנייה, ואנחנו מגלים את האגרופים של הרובוט. הראש, כדי שנראה אותו יותר בבירור, יש פה שתי המדפונים האלה מורידים למטה ואמורים להינעל על הכתפיים. עכשיו, זה גם אחד החסרונות, הם לא בדיוק ננעלים. יש פה שתי חריצים ויש לו שתי בליטות, הם אמורים להיות אחד בתוך השני, מאיזושהי סיבה לא ברורה כל כך הם לא מתיישרים, ואם הם כן, אז זה אומר שהכתף השנייה לא תנהל. זה ממש בעיה רצינית, אחת שעוד לא מצאו לה פתרון, ואני לא חושב שימצאו אי פעם. אז פשוט משאירים את זה איך שזה, החלק הזה פשוט מורידים אחורה, ורואים את הראש שלו בלבד. הראש שלו יפה מאוד, מאוד G1, אפילו טיפה אני חושב יותר גדול. יש לו באמת את הקטע של העיניים עם האור בצורה ממש טובה. ננסה להדגים לכם את זה אפילו רגע אחד, בואו נראה, רואים? ממש מדליק. וזה בעצם גרימלוק במצב הרובוט. עכשיו, את החלק של המותניים אפשר להשאיר ככה או אפשר לקחת אחורה, איך שנוח לכם. בכל אופן, הזנב הופך להיות נשק, סוג של שוט או חרב, כאשר לוקחים את החלק הזה, מקפלים למטה וזה יוצר את הידית. אפשר לשים את זה ביד שלו כמובן, ואנחנו יודעים שיש לנו פה את הנשק הזה, להתלבש ביד השנייה בצורה כזאת. והוא מוכן לפעולה. מבחינת ארטיקולציה, הראש 360, למרות שהוא טיפה מוגבל מהצירים פה בצדדים, אבל הוא מסתובב מספיק. סיבוב של המותניים חזה, ידיים 360, החוצה פנימה, קיפול במרפק. סך הכל ארטיקולציה די מרשימה. ברגליים יש מפרק כדורי, הן הולכות לכל הכיוונים, וקיפול של הברך, למרות שהוא טיפה מוגבל בגלל החלק הזה של הדינוזאור. וכמובן שהוא דורך לעצמו על הראש, אבל אולי בגלל זה הוא עצבני. בכל אופן, את הזנב ניתן לאחסן גם על הגב אם רוצים, בצורה כזאת, ויש לנו את גרימלוק מצב הרובוט קלאסי. סך הכל בהתחלה לא התרשמתי ממנו, מצב הדינוזאור שלו יפה, מצב הרובוט שלו סביר, יש לו את הבעיות שלו כמובן, הידיים המוזרות, רגלי דינוזאור. בסך הכל הדמיון שלו ל-G1 יש לו את המשיכה שלו. באמת יש לי גרסת ה-NK הרבה יותר מוצלחת עקב כל הכרום שיש לו. בסך הכל זאת הדמות, עשו לה גם צביעה נוספת של אוברקיל, והיה לו גם בוקון אקסקלוסיב בתור טריפטיקה. בכל אופן, חזרה למצב דינוזאור,
מקבלים חזרה, מסתירים את האגרופים, מורידים את הזנב, כל החלקים השחורים מתקפלים חזרה על הראש, מסובבות רגליים, כמו שעשינו הפוך, לוקחים לכיוון החזה, מסובבים 180, ואת העמוד של הנשק מחזירים למקום, חלק המותניים מקפל סביב, את הרגל השנייה נחזיר למקום, לדאוג תמיד שהחלק הזה יהיה למעלה, זה עוזר לנו להבין איך הוא אמור להיות בתור דינוזאור. הרגליים אנחנו מחזירים למקום, הראש בצורה כזאת, מסובבים כדי שנוכל לסגור חזרה הכל, שתי הרגליים סוגר יחדיו כדי ליצור את החלק העליון של הדינוזאור, נאשר את הראש ואת כל החלק העליון פשוט מצמידים אחורה. יש לו פה אפס שנכנס לכאן ומצמידים. ברגע שהצמדנו הכל נסגר היטב ויש לנו דינוזאור בלי זנב. לוקחים את הזנב, מוציאים את ההג של הידית, משחילים את זה מעל הראש של גרימלוק ומצמידים לגב. עכשיו יש לנו דינוזאור שלם, מוכן לטרוף שקרניקים. אם רוצים, מצמידים את זה למעלה על הגב, לא מחייב, לא מוסיף מיוחד. גרימלוק קלאסיקס, שוב פעם, מומלץ בחום לחובבי דינוזאורים, בלטריקים, G1, קלאסיקס, K1. מצב הדינוזאור מרשים, מומלץ במיוחד, מומלץ בחום, יותר בביקורת הבאה, להתראות.